התמונה הזאת של יערה קשורה בגן מטלטלת. ילדה בת 4 על הרצף האוטיסטי, לומדת כבר שנתיים בגן ארבל ברמלה, כשבשבוע שעבר הגננת שלה קשרה את ידיה ושלחה את התמונה לאמא בוואטסאפ. היא שכה איתה פולט, התקשרתי אליה, אז אמרתי לה, אמא, מה זה התמונות המזעזעות ששלחת לי? אז היא אומרת לי, מתוך משחק. אמרתי, אין דבר כזה בתוך משחק, לקשור ילדה. אין, אני הייתי בשוק, הזדעזעתי שהייתי עמומה ממש. אורית הייתה מזועזעת, היא ניגשה לגן ואספה את יערה, מאז יערה לא רוצה לחזור לגן. ילדה עם אוטיזם, לא צריך לקשור את הידיים בכל סיטואציה. לא משנה באיזה סיטואציה היא נמשת, לא צריך לקשור את הידיים. כי פשוט מאוד, הילדה משתמשת עם הידיים האלה. היא ברגע שהיא משתמשת עם הידיים, והיא נותנת תחושה שכאילו קושרים לה את הידיים, אז היא לא יכולה להתבטאות. הוריה של יערה פנו כבר ביום האירוע לאחראית חינוך מיוחד ברמלה ולגננת עצמה, וכשאלו התנערו מהמעשה, הצדיקו אותו והתייחסו באדישות למקרה, היא הגישה תלונה במשטרה. צריך גם להבין שילדים על הרצף האוטיסטי לא יודעים לעשות את ההשלכות וההפרדות. אם את מלמדת אותה שלקשור ידיים זה משחק, היא מבינה שלקשור ידיים זה משחק. גם אם היא תהיה בסיטואציה בעתיד אחרת, מסוכנת, היא לא תדע לזהות אותה. אורית, אמא של יערה, החליטה להתלונן במשטרה, ואתמול הגננת זומנה לחקירה בחשד לכאורה לתקיפת הילדה. היא כבר מפחדת ללכת לגן, יש לה טראומה. היא אומרת, אמא, קושרים אותי, אבל היא לא מסבירה לי את למה עשו לה את זה, כי אמא, יש לה את הבעיה שיש לה, את האוטיזם, אבל היא לא רוצה ללכת לגן בשום אופן. היא רוצה להישאר איתי בבית. ייתכן שהגננת באמת קשרה את ידיה של יערה במסגרת משחק. גם אם זו האמת, מדובר בהחלטה בעייתית, בייחוד כשמדובר בילדים, ועל אחת כמה וכמה כשמדובר בילדה על הרצף האוטיסטי. לאחרונה התפרסמו סיפורים רבים על התעללות בילדים. השאלה האם המערכת והפיקוח יכולים למגר את התופעה, או שזו רק משימה של הורים ששולחים את היקר להם לגנים לא מוגנים. ממשרד החינוך נמסר בתגובה לכתבה, החלטת הגננת להדגים את חשיבות פעילות הידיים באמצעות קשירתן פסולה, בלתי חינוכית ולא ראויה. לנוכח המקרה, המשרד הבהיר לגננת כי הוא רואה את האירוע בחומרה וראוי היה ללמד על חשיבות הידיים בדרכים אחרות. הגננת הביעה את התנצלותה ואמרה כי האירוע לא יקרה בעתיד, בהתייחס לטענה כי מדובר בשיטת טיפול. מבהירה מנהלת האגף לחינוך מיוחד במשרד החינוך רחל אברמזון כי הטענה מופרכת מיסודה. כן, יונתן, רק נוסיף כי כמה הורים מהגן פנו לכתבת הרווחה שלנו ומסרו כי למרות הפרסום אצלנו, הגננת טובה ומסורה.